רוצה ללכת לאכול ארוחת בוקר? אין מצב. למה? כי אין מצב שאני אהיה עצובה כל כך שישי, שבת וזה, ויום ראשון כאילו יהיה כלום. אין מצב. אין מצב שמישהו יגרום לי כאלה דברים לא נעימים. אין מצב. אין מצב. אין מצב שאני אחשוב על שבא לי שאני אפרק את החבילה במשך שישי שבת ויום ראשון כאילו פתאום יהיה כאילו כלום קרה. אין מצב. אין מצב. אני כבר דמיינתי אותנו חיים בנפרד בגלל סוף שבוע הזה. אין מצב. לא היית צריכה להתנהג ככה. לא היית צריכה אתה להתנהג ככה. אין אף פעם צד אחד. אני כל שחר, פעם רוצה להגיד לך את זה. כל פעם אבל שזה קורה, את יודעת את זה כבר. אין צד אחד. אין צד אחד. כל פעם שזה קורה, ואולי למה זה קורה, או למה זה בכלל קורה. לא משנה. לא נוח לך שמשהו יהיה קשור אליך, אז זה לא משנה? יש ככה רשימה של דברים שצריך לעשות לפני שאנחנו טסים. ככה. ואם כל הדברים האלה לא היו מסומנים בבי לפני שאנחנו טסים, לא טסים מבחינתי. אתה רוצה להיכנס איתי לתוך העניין הזה ולעזור? כן. זה כל העניין. אז למה לא דיברת איתי שישי שבת? שחר, את לא יודעת איך התנהגת אליי. את לא זוכרת. אני לא סתם לא מדבר איתך בעקרונות ועקרונות. לי אין עקרונות. ממש. אם היה לי עקרונות, אז עכשיו הייתה מזוודה פה עם הבגדים שלך ולא היית פה איתי. זה, אם היה לי עקרונות, זה מה שהיה קורה.